מבינים? שמנמונת זה מחמאה בשבילה, כן, הוא שופט, הוא לא רוצה שיבואו ויתבעו אותו, אתה מבין? אז הוא קרא לה שמנמונת. שמנמונת, לפת אהבה, שמנמונת, עם תחינה בפינה, עם טלטלים ועוד שומה. אני לא יכול, אני יכול להמשיך את זה שעות. זין על כל הסיסטם, תעשה חיקוי של בובספוג? לא ראיתי אף פעם בובספוג. סופו של יום יהיה לה מלא, מה יש לך נגדה? יהיה לה מלא? אח שלי, אני יכול למלא מחר אונס קבוצתי בקהל. זה הופך את זה לאיכות? איזה טוב ביום. כמה כרטיסים פתחו לציבור מתוך ה-60,000? 100? יש לי הרגשה שהגרוק הולכת לסבול? מאוד. מאוד, כן. אני הולך ליהנות מזה. מאוד. אני אגרום לה לפקוט לאנשים כמו דניאל אמרם שיעזרו לה, אתם תראו. המסכנה הזאת. לא, היא כל כך שמנה שבכיפור יש לה פטור. מתי יוצא השיר החדש, אלוהים שישמור, אוטוטו. כל מה שאתה אומר פה לא מסוכן לך? מסוכן לה. זה חזק. חכו, אתם עוד לא... אני עכשיו בתקופה שאני נהנה, כל כך הרבה קורה איתי כאילו שזה פסיכי, אז אני נהנה, ועוד אני יכול להיות אני תוך כדי, ואף אחד לא אומר לי תפסיק להיות אתה, תנמיך, תזה. היא כל כך שמנה שהיא מילאה את ההופעה של נועה קירל בפארק לבד. לא, אני לא יכול. זה היה טוב. אני לא יכול. That was good. היא יכולה להיות אמא של קריית עקרון? סוג של... יו, זה כזה מצחיק. היא כל כך מכוערת שעולם שלם המציא פנדמיה שנקראת קורונה בשביל שהיא תשים מסכה. העלה את כל האלבום שלו במכה אחת אחרי שהוא צריך חם, שזה טעות. אני לא יודע, הוא יוציא אלבום עכשיו? יו, זה היה חזק. שנייה רגע, אני כבר איתכם. יכול להרגיע את העניינים. רבותיי, בנות זה של אבא. אוקיי? מה קרה? מה צריך להיות עקבי? מה קרה פה? נו מה? מה פספסתי? יאללה, בואו נשחק משחק עד כמה היא מכוערת, אוקיי? יאללה, בואו, כל אחד התחיל לרשום כמה היא מכוערת וכמה היא שמנה. זה הבדיחות, אוקיי? Your mama jokes. בואו נלך.
כמה מרמור על מישהי בצוות, רואים שאתה כל כך שונא. חבר'ה, זה לא יעזור הפאסיב אגרסיב, תנסו טיפה יותר, אוקיי? לנסות טיפה יותר, חכו, טיק טוק ישראל, לא דרכים לקבל סבב. יאללה, מה אתה חושב, אלעד? לא יודע, אחי, לא שמעתי, לא יודע. וואי, את כדי כך משעמם לך? מאוד משעמם לי, חיים שלי. מאוד משעמם לי. וזה לא יפריע לי, הפאסיב אגרסיב שלך, או שלך, להמשיך. אנחנו נהנים. בחיית רון, תגיד, אילי, לא צריך. היא מכוערת עד שהתלפים נותנים לה להיות במקומם במערה. היא גדולה מהחיים. היא כל כך שמנה שהיא לא סטרייטית, היא בי-בי-בי. היא כל כך שמנה וגאה, שהיא לא סטרייטית, היא בי-בי-בי. צריך לחדד את ה... היא שמנה עד שכל התגובות, בלה בלה בלה. מפנים לה את כל המושב האחורי באוטובוס. מפנים לה את האוטובוס, אחי. למה את רק את המושב האחורי, אחי? היא כל כך שמנה שבמקום טיפת חלב היא הייתה בתנובה. זה בדיחות שאתה ראית ממה קשור, כפרה, לתת בדיחות שלך. כל כך שמנה שאת חייבת לעלות לבד במעלית. אני לא חושב שאפשר לעלות אותה במעלית. היא צריכה טיל הרזיה, לא זריקה. בחורף היא שמה מעיל צהוב, חושבים טקסי. זה החזק. מי זאת? מי שצריכה לדעת מי היא יודעת מי, בסדר? היא אגרוק, בוא נקרא לה אגרוק. עד שהיא תרזה, אלוהים גדול ולא רק הוא. יש מצב שאומרים אלוהים גדול, מתכוונים אליה? היא כל כך שמנה שבסרט גודזילה לקחו אותה לשרק את גודזילה. זה בדיחות ילדותיות, קצת יותר... אני רוצה הומור, חבר'ה, הומור. הומור, היא כל כך שמנה שמקועקה לה על התחת, סמי אופר. תבינו את הזה, חבר'ה, אתם צריכים להיות חדים. אתם מבינים? היא כל כך שמנה שיש לה בכיס מזנון. אתם מבינים? זה הקטע. זה כאילו היא עכשיו, אתם מבינים? היא מוזיאון לאוכל. היא כל כך שמנה, היא נולדה באטליז. אתם מבינים כל מיני כאלה. אתם צריכים באמת כאילו זה. עוד, עוד, חבר'ה. עוד. זה השאלה היא קיבלה ממשרד הרישוי. שהיא הולכת לעשות תמונת פספורט, היא יוצאת עם לוחית רישוי. אני לא יכול. היא כל כך שמנה שמתחת לשם שלך, יש לה... תחת לשם שלה יש דגם. כמו דייצו, שרייד. אגרוק ברלינגו. אני לא יכול. I cannot. היא כל כך שמנה שהיא שופכת חלב לקרטון קורנפלקס ואוכלת ישירות. היא מדינה בפני עצמה. נכון. נכון. איזה כיף שאתה שמח. אני תמיד יהיה שמח, אגם בובליל. יא טרול מתוק. היא כל כך שמנה שהיא יציאה שלם. היא לא יציאה, היא סטדיון, כפרה. כרגע אמרתי, קועקה לה על התחת, סמי אופר, כפרה. זה לא שם של יציאה. היא כל כך שמנה שבקרוב טונה ונצ'י נצ' הולכים לסגור הופעות back to back אצלה בבטן. זה יהיה מטורף. לא, יש לי אנשים בבית, אחי. או, זה חזק, היא כל כך שמנה שהיא נכנסת למעלית, לוחצת למעלה, ועדיין המעלית יורדת למטה. אני לא יכול. היא כל כך שמנה שהאור שהיא הכי אוהבת זה במקרר. נכון. היא כל כך שמנה, היא ממלאת את פארק הירקון לבד, זה כבר אמרתי מקודם. היא טסה עם מטוס תובלה של צהל. חבר'ה, אני מחפש פאנצ'ים, שנונים, שנונים. מה אתה אומר על זה אוסול? אני חושב שתום אביב אחד האנשים הכי דוחים במדינה. היא כל כך שמנה, היא יכולה לעזור למצוא את הצוללת. היא יורדת עם חולצה צהובה במדרגות, חושבים שהשמש שוקעת. זה חזק. יורדת.
עכשיו איך כל אחד לוקח בדיחות? משקיב פרידמן? מי? מי זה שכיב פרידמן? מה זה השמות האלה? שכיב פרידמן? היא כל כך מכוערת שהיא קונה איפור בטמבור. שהיא עומדת ברחוב עם אפילה ארבע וינקרים. יש לה שמש משל עצמה. יפה! זה חזק. זה חזק. היא עוד כוכב לכת שתלך. תשמעו, אם משווים אותה לכדור הארץ, אז יש מצב שכדור הארץ שטוח. היא גם גדולה ושטוחה. אני לוקחת ביס מתפוח, חושבים מגטרון נתן שם ביס. לא, היא לוקחת ביס מתפוח. מצחיק שחשבת שהיא אוכלת תפוח. אחי, מה אתה עושה צחוק? היי. תפוח, אחי. כל העולם שהיא עליו הוא כוכב יופל. הוסיפו אותה לשיבת פלאי תבל. היא כל כך שמנה שגם ביום המלך היא שוקעת. זה חזק, אתה מבין? את לא תינוקת, אבל אני קורא לך בייבי. בייבי, בוא אליי ובוא אליי. בוא אליי, בוא אליי, בר גינדי. מה אתה אומר על הפיגוע שהיה בבני ברק? איזה פיגוע? מה, קרה, מישהו פוצץ ספר תורה? מה זה פיגוע בבני ברק? אני כל יום שם. בר גינדי, יש לך שם של בניין, מה זה? היא כל כך שמנה שחושבים שהיא פיטר גריפן עם פאה. לא, פיטר גריפן לא כזה שמה. פיטר גריפן הנורקס לידה. פיטר גריפן הוא דיאן שוורץ לידה. היא כל כך שמנה שאת אתגר הרולאפס היא עשתה עם אוהל סדאות. היא יפה בדרך שלה, דרך השלום. מטוטו פיצוץ, מטוטו פצוץ בבני ברק, לא יודע מה זה טוטו פצוץ, בפרדס כץ, פיגוע דקירה. לא, משפחות פשע, לא מעניין. פיגוע, אתם קוראים לזה. נפלתי על הביצים הלא נכונות, אין בניין ואין עניין. לא נורא, כפרה, מה אתה צריך זה? אתה גינדי, אחי. יש לך את השם, אתה יכול כמו סיימון לבייב, זה בבנק תופס, אחי. כך שמנה שבמסעדה היא מקבלת תפריט, סוגרת אותו ועובדת למצב, בסדר, תביא. בסדר, תביא. זה גדול. איי, כל כך שמנה שסופו היה הילד שלה. איי, איי. לא, לא משפחות פשע, ילד ערבי דקר אברך. וואלה. כל כך שמנה שהיא תופסת את כל המקום בתמונה. איי, זה גדול. זה גדול, היה פה כמה דברים. היא חשבה, היא קנתה כרטיסים לטונה ונצ'י כי היא חשבה שזה מסעדת סושי. כל כך שמנה, היא נולדה עם וו גרירה. היא כל כך שמנה שהיא מתקשרת את המקדונלדס להזמין סניפים. המקומה עם כל התגובות האלה לא יוצא מהבית שנים. לא נורא, יעבור לה. לא בטוח שהיא תעבור, אבל יעבור לה. זה גדול. היא כל כך שמנה ומכוערת, שבילדותה, בשביל לקבל מחמאה, הייתה צריכה לקנות מרגרינה. הפאנצ'ים של ראפר זה יותר טוב מהכל. אני לא יכול. פאנצ'ים של ראפ זה הפאנצ'ים הכי טובים. לא משנה מה. אימא, היא כנותים. אוי, כל כך... יואו! לא, פרקי, יש פה מנצח. איתן נראה לי ניצח. אחרי התפריט, יש פה אחד שיכול להתחרות עם התפריט.
רגע, רגע, קבל. היא כל כך שמנה שאחרי שאלוהים אמר ואי אור, הוא ביקש שמנה זוזי, אל תסתירי. מה זה, נעלו אותי באוטובוס? מי נעל אותך באוטובוס? היא כל כך שמנה שיש לה לבטן מדבקה של שומן רווי בכמות גבוהה. אם חוירת שכותבים את השם שלה בוואטסאפ, זה יוצא גרגמל. יאללה חבר'ס, אני חייב לשירותרום, אני אחרי לפה, ולא נעים לי לקחת אתכם לגוש קקה. וואו, יאללה, אוהב אתכם. ביי, לך נוריד כמה גרוע.